בעולם שבו השינויים קורים בקצב מסחרר, לא תמיד החזק שורד, אלא זה שיודע להסתגל. עסקים קטנים ובינוניים מתמודדים עם תחרות קשה, משאבים מוגבלים וחוסר ודאות תמידי. אבל דווקא להם יש יתרון אחד משמעותי, היכולת להיות יצירתיים וזריזים. אז איך חשיבה יצירתית יכולה להפוך לכלי הישרדות ואפילו לצמיחה? ואיך מיישמים אותה בפועל בלי להיות אמן או גאון? חנן מלין, מהנדס איכות והבעלים של שיא האיכות, איתנו פה, כדי לתת כלים פשוטים שיכולים לשנות את הדרך שבה עסק קטן חושב וגם מתנהל. שלום חנן. שלום. בוא נתחיל מהבסיס, למה אתה מתכוון בחשיבה יצירתית? אני מאוד אהבתי את הצורה שבה הצגת את הפתיחה, כי זה אמר את הדברים החשובים. אם אתה תהיה more of the same, אתה יכול להרוויח the same. אתה רוצה להיות מיוחד, אתה רוצה להרוויח יותר, אתה צריך לעשות את זה אחרת. דבר שני שאהבתי, זה שהרבה ארגונים אומרים, זה ארגון גדול, הוא יכול להרשות לעצמו, יש לו משאבים וכדומה. דווקא ארגון קטן, שהוא זריז וגמיש, יכול לפתור בעיות ולהציע מוצרים ושירותים שאחרים קצת יותר קשה להם. אני אתן דוגמה. יש ויכוח גדול בין המדענים, מדוע נכחדו הדינוזאורים. יש כאלה שאומרים שהאסטרואיד גדול נפל על כדור הארץ, הענן שהוא יצר מנע מקרני השמש לחדור, צמחים מתו, בעלי חיים שאכלו צמחים מתו, הדינוזאורים שאכלו בעלי חיים מתו. יש כאלה שאומרים שזה לא נכון, הר געש גדול, לא משנה, שינוי מזג האוויר. כל המדענים כולם מסכימים לכך שהדינוזאורים נכחדו מן העולם, מכיוון שהם לא יכלו להתאים את עצמם למצבים משתנים. הוויכוח מה השתנה. ועל זה צ'ארלס דרווין, אבי תורת האבולוציה, אמר, המינים השורדים אינם דווקא המינים החזקים ביותר, או האינטליגנטים ביותר, אלא אלה שיודעים להתאים את עצמם למצבים משתנים. אז תן לי דוגמה איך זה מתבטא במציאות. אז זה הרעיון. הרעיון הוא לתת בקורס או בסדנה של חשיבה יצירתית, ארגז כלים אופרטיבי, לא תיאוריות, לא סיפורים, לא אקדמיה, דברים תכלס שאפשר ליישם מיד בעסק. אבל זה קשור לשיווק, למוצר, אני תקוע פה, זה קשור למוצר, לשירות, לשיווק, לגבייה. לכל דבר זה קשור. פתרון יצירתי בגבייה. אני אתן כמה דוגמאות שיכולות לעזור. אז פתרון יצירתי לגבייה, הדבר הראשון שעלה לי בראש, זה לשנות את שם המשפחה שלי לאחד מאלה שגובים כסף בעולם התחתון, ובאותו רגע כולם ישלמו לך. כן. אבל אנחנו צריכים להתחיל לפני כן בפרדיגמות. מסתבר שהאויב הגדול ביותר ליצירתיות זה הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, פרדיגמות. ואנחנו מקבלים מידע מהחושים שלנו, ראייה, שמיעה, טעם, ריח, נישוש, אבל אנחנו לא לוקחים בחשבון שהם מרמים אותנו רוב הזמן. איך הראייה שלך למשל? מכזה מרחק אתה רואה טוב? אוקיי, בוא נעשה בדיקה. כמה אצבעות אתה רואה? 4. למה, את זה אתה לא רואה? 5. יפה. זה היה כאן. אבל אתה לא ענית לשאלה למה התכוון חנן, כמה אצבעות יש, למה התכוון חנן שהוא קיפל את האגודל. באמת שאני רואה 10. נכון. עם הזמן, יש לנו רטיות כמו לסוס, אנחנו רואים רק ככה. אבל יכול להיות שהרעיון היצירתי הבא נמצא פה, או פה, או פה, מחוץ לרטיות. עכשיו, מה יש בסדנה? הדבר הראשון, אנחנו לומדים את 10 הדיברות ליצירתיות. לאחר מכן, יש המון מחקרים לגבי 5 מישורים. מה משותף לאנשים יצירתיים? בוא נלמד מלאונרדו דה וינצ'י, מתומאס אדיסון, מאלברט איינשטיין. יש להם כל מיני דברים. יש לי שאלה שהיא קצת קשה, ברשותך. אני אוהב שאלות קשות. איך עכשיו הצופים אומרים, אני חייב לקחת את הדבר הזה, כי אני אומר ממקום של יזם, הרבה פעמים אתה בודד, ואתה מחפש מישהו שיעזור לך לחשוב טוב יותר. איך אתה בעצם מנגיש את עצמך, ולמה הסדנה שלך כל כך חשובה לאדם שנמצא במצב הזה, שעכשיו בעל עסק שהוא מרגיש שהוא מתמודד מול כל העולם לבד? שאלה מצוינת. אני לא מאמין בלתת דגים. אני מאמין בללמד לדוג. ואני נותן מתודולוגיות אופרטיביות. יש ממש סדרה של תהליכים שאתה צריך לעשות. ניתן דוגמה. יש שיטה שנקראת טריז, או בעברית חשיבה המצאתית שיטתית. ויש שם ארגז כלים שאתה מגדיר במטריצה מה הבעיה, והוא אומר לך איזה תכסיסים להשתמש. למשל, יש להם תכסיסים של חלוקה, הכפלה, הוספת מימד, החסרה, התאמה לסביבה. בוא ניקח דוגמה פשוטה. זאת אומרת, אין לנו הרבה לא ניקח דוגמה פשוטה. אבל אני חושב שזה משמעותי מאוד לבעלי עסקים לחשוב באמת מחוץ לקופסה ויצירתי. מקווה שכמובן נפנו אליך בנושא הזה, וכל הכבוד על היוזמה. בסוף זה גם יוזמה חשובה. תודה רבה. תודה רבה. לילה טוב. תודה חנן.